שלום לכם. חודש אלול בפתח, תקיעות השופר כבר מהדהדות בבתי הכנסיות וברחובות. השכם בבוקר יש כבר שומעים את כל הסליחות וכל השופר, מה שאומר שמחליפים איזשהו מצב רוח חודש לפני ראש השנה. ההדים, הצלילים, כבר לוקחים אותנו לחשיבה אחרת. אני לדודי ודודי לי, ראשי תיבות של חודש אלול, מה שמבקש מאיתנו להגדיר מחדש את מערכת היחסים בין האדם לבין אלוהיו, את החד-צדדיות או את הדו-כיווניות במערכת היחסים הזו. אבל לא רק בין האדם לבין אלוהיו, אלא גם בין האדם לבין סביבתו. עד כמה הוא פרטי, עד כמה הוא כללי, עד כמה האדם חי את חייו, עד כמה הוא חלק מהכלל. את זה היום, פרשת השבוע, פרשת שופטים, הרב דוקטור בן אלאו. אתה יודע, אתה נכנס לחודש אלול. וכפי שאמרתי, צלילי השופר כבר נשמעים ברקע. אתה יכול להיכנס אל החודש הזה ולחגים הללו כאדם פרטי, עם החשבון הפרטי שלו, כמעט הייתי אומר כאגואיסט, שמתעסק בחשבון בנק שלו, בבריאות שלו, בילדים שלו, בדברים הפרטיים שלו, וגם בתשובה הפרטית שלו. או שאתה נכנס לחודש אלול כאל חלק מעם ומהלך של תשובה כוללת ומשהו ציבורי וכללי, ואני הפרטי שלי הוא זניח, כי מה אני לעומת המהלך הכללי של כלל האומה? מה הדרך הנכונה להיכנס אל כל החודש הזה בתקופה? כאדם פרטי או כמשהו שהוא חלק מכלל גדול במדינה, יש הרבה יותר רחב? אתה יודע שיש לוח שנה שונה לעמים שונים, ויש לוח שנה שונה גם למגזרים שונים. אנחנו נמצאים עכשיו בתחילת חודש אלול, אבל אנחנו נמצאים גם באמצע חודש אוגוסט, שאנחנו בחופש גדול. זאת אומרת, עונת מלפפונים, זאת אומרת, בעצם מין ימים כאלה שלא עושים כלום מבחינת העבודה הקשה, לא פיזית בעבודה, וגם לא בעסקאות גדולות, וגם לא בעבודות נפש גדולות. מין עונה כזאת של טיים אאוט, של פסק זמן. עכשיו, בדרך כלל, כשזה מסתדר שחודש אלול נופל על ספטמבר, אז יש תחילת שנת לימודים, והתחדשות, והתרעננות, והחצבים, והכל ביחד כבר מתעורר ללבן. ואנחנו עכשיו נמצאים בתחילת אלול, ולוח השנה לא מבשר את אלול. לוח השנה מבשר לרבות זאת בכנרת. הוא עוד נמצא בדיסוננס בין הלוח שנה, נקרא לו, של עולם לימוד התורה, עולם הישיבות, לבין הלוח האזרחי הכללי של אוגוסט. בעולם הישיבות, הישיבות היום זה גם בנים וגם בנות. יש היום המון המון מוסדות חינוך שהתחילו את שנת הלימודים לכבוד אלול, כדי שיהיה מספיק זמן של 40 יום עליית משה אל ההר להתכונן אל תיקון האדם לקראת קבלת ההתחדשות שלו של יום התארה, יום הכפרה. זה לוח השנה הפנימי של עולם התורה, או חודש אלול, או בשפה היותר פנימית, האלול קוראים לזה. וכשאתה אומר למישהו שהוא לומד בישיבה, או למד בישיבה, אתה אומר לו אלול, זה גורם לו איזו רעידה פנימית. זה גורם לו מה קורה איתי? אני מתחיל להתכונן השופר הזה, עושה לי משהו או לא עושה לי משהו. החוויה הזאת בין אלול ואוגוסט היא חוויה מאוד מאוד רצינית, שמחייבת אותנו לשים לב לדבר. והדרשות, גם דברי התורה, שאומרים בעולם הישיבות עכשיו, הם כולם מדברים על ההתכוננות הזאת, על המאבק, על המלחמה. וכשאתה מדבר בכנרת, או אני יודע, באיזשהו טיול, אתה מדבר משהו רפוי יותר. אז למשל, חום אוגוסט, חום יולי אוגוסט. חום יולי אוגוסט אלול. אז תסתכל, למשל, בפרשת השבוע, בפרק כף, שזה ממש לקראת הסיום של הפרשה, אומרת התורה כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב, עם רב ממך, לא תירא מהם, כי אדוני אלוהיך עמך, המהלכה מארץ מצרים. ואם אתה היית עכשיו עובד בתוך עולם של ישיבה, והיו לך תלמידי ישיבה שבאים חדשים לאלול, ובאים ככה מתוך ההשתוקקות לעשות איזה עבודה גדולה, אתה היית עומד על הפודיום בבית המדרש, ואומר, כי תצא למלחמה על אויביך. מלחמת היצר הכתוב את הדבר. הנה, אתה זוכר את זה. עדיפה שנרדמתי זה היה. לא, שם לא נרדמים, אבי, לא נרדמים, להפך. שם מתעוררים. הלוחם הגדול זה האדם שבא להילחם באויב הגדול, שזה היצר. וכשקוראים את הפרשה הזאת, כי תצא למלחמה על אויביך, אומר הרב בישיבה, ראש הישיבה, המשגיח, אתה תילחם ביצר שלך, הוא מנסה להרדים אותך, הוא מנסה לאגוף אותך,
הוא מנסה לרדוף אותך, ואתה תנצח אותו. אתה יכול לנצח. Mm-hmm. אבל אז, ברוח הדברים האלה, מגיע החלק הבא של הפרשה. כלומר, אם אתה רוצה להיות קוהרנטי, אתה רוצה להיות שיטתי לכל דרך הפרשה, mm-hmm. על ידי השפה של אותו משגיח בישיבה, אז תראה מה כתוב בהמשך. והיה כקורבכם אל המלחמה. ניגש הכהן ודיבר אל העם. ואז מה הוא אומר? Mm-hmm. שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה לאויביכם. אל ירח לבבכם. נכון, זה נשמע לך אלול? כאילו, תתחזקו, תתחזקו. אתם מסוגלים. עד כאן, זה, הייתי אומר, נאום מוטיבציה. אתם יכולים, אני אוסף את כל החיילים, אתם תצלחו את חודש אלול, תגיעו ליום כיפור, תגיעו לתפילת נעילה, תהיו אנשים אחרים. תנצחו. יפה, אבל עד כאן, בסדר. זה כמו המאמן כדורסל בחדר ההלבשה לפני היציאה למגרש. אבל מכאן מתחילה סדרה של פטורים. מתחילים להוציא גימלים. יש ג' לזה וג' לזה, דבר ש... זה הקטע הכי קשה. כשאתה מתחיל להגיד בשקט, אתה יודע, אתה עומד בחדר הלבשה, אז כל אחד יש מוטיבציה להיות בחמישייה הפותחת. כל אחד רוצה להיות עוד יותר דקות על המגרש. כשיוצאים למלחמה, יש משהו שהוא ממש ערבוב של רגשות. מצד אחד, לוחם, מתאמן, להילחם, רוצה לכבוש את היד, הוא רוצה להיות תמיד ביחידה הנבחרת. הוא רוצה להיות בקבוצה ש... ששולחים אותה לשורה הקדמית. אבל מצד שני? מצד שני יש פחד. הפחד משתק. כשהקהל ישרוק בוז. מאיפה? זה אני לא יודע, אני לא חוויתי את החוויה הזאת. אבל הפחד שאולי אני באמת לא מוכשר לזה. אולי אני לא מתאים לתפקיד. אולי זה גדול עליי. וכאן מגיע הפער הגדול מאוד בין הצד של ההתגייסות לפי הצד של האני הפרטי שלי. אם אני חוזר לממדים הנכונים של הפרשה, שכח רגע את אלול שהתעוררנו איתו לתקיעת השופר, בוא נחזור לפרשה וננסה דרכה להבין את החוויה הזאת. יש מלחמה בעולם. עכשיו אני לא מדבר על יצר, אני לא מדבר על שלמות האדם, מדבר על עם שצריך להתגייס כדי לעמוד על שלמו. יש לנו מלחמה בעולם. צריך להבדיל הבדלה מאוד מאוד גדולה, ואני אומר את זה לכל הצופים בתור איזה נקודת הגדרת יסוד. מאוד חשובה. כשהתורה מדברת כאן על פטורים, היא לא מדברת על המלחמות שלנו. היא מדברת על מלחמות שאם מותר לדבר ככה, מלחמות לוקסוס. יש דבר כזה? מלחמות רשות. כן, אני לא יודע מה זה הרשות, כלומר, מה זאת אומרת? אדם יוצא למלחמה על מנת להרג בתור רשות? כן, רשות למלך, לפי שיקול דעתו, לפי המצב המדיני, לפי תפיסתו את המציאות הגיאופוליטית, אם הוא מגיע למסקנה שעכשיו זה הזמן לתת למלחמה, למרות שהוא לא מאוים באופן של פיקוח נפש ישיר. אז זהו, אז עכשיו אתה מבין שכל המלחמות שאתה ואני מכירים, שהצופים שלנו מכירים ממלחמות מדינת ישראל, ודאי שמלחמות מצווה. מלך שהחליט לצאת, אם זה ללבנון או לסיני ב-56, שלא לדבר על ששת הימים ב-48, אנחנו מדברים על מלחמות קיומיות, okay. ושם אין פטורים. אני רוצה להיות מאוד מאוד ברור. כל מה שאנחנו הולכים לדבר על פטורים, שבעצם מבטא תהליך עומק של הפרטה, הפרטת החברה, לא מדבר על צו 8, לא מדבר על הרגע שבו עוזבים הכל, ואני רוצה להיות מאוד ברור, עוזבים הכל זה כולם, אין מישהו שאומר אני לא חלק, כולם, כולל כולם, לא צריך לפרק. כשחזל אמרו את הביטוי, אפילו חתן חדרו וקלה מחופתה, על זה, על זה. רצו לקחת את זה עד המצב הקיצון ביותר. כן, שאתה נמצא במקום הכי פרטי שלך. אתה נמצא בהתכנסות שלך לתוך החופה, אומרים, אין עכשיו פרטי, יש רק כללי. אנחנו קודם כל מקיימים את האומה, אחרי זה תעשה כמה חופות שאתה רוצה, אחרי זה תשב ותלמד כמה שאתה רוצה. אבל במלחמת קיום כולם יוצאים למלחמה, צו 8 כולל. אבל... אז למה במלחמת הרשות? הרי מלחמה היא מלחמה היא מלחמה. אז למה במלחמת הרשות בכלל להיכנס לפינה כזאת בעייתית של למי פטור ולמי לא פטור, דבר שייצור, איך שלא נקרא את זה, אפליה או תחושת תסכול ומרירות בקרב העם. אז בוא תשים לב לקבוצות המשתחררות. נכון. הקבוצות הן לא אחידות. אם אני עובר כאן, אני עכשיו לטובת הצופים... קדימה. אני עובר על פרק כף. רשימת פטורים. פרק כף רשימת הפטורים. חלק הראשון של הפטורים באים, אגב, לא האיש שדיבר את המוטיבציה, הכהן, אלא שוטרים. יש, אם תרצה, שלישים. יש אנשים של רשות הכוח אדם, של אקה, שהם אלה שקובעים מי משתחרר ומי לא. יאללה. מי האיש אשר בנה... אז לא, אנחנו מתחילים כדיבור השופטים ואומרים בית חדש ולא חנכו. יפה. ילך וישוב לביתו. מי נטע כרם ולא...